שאלה, שנייה. לגבי המחיר למשתכן, אנחנו יודעים שזה רשום על שמך ועל כולנו וכל הקרדיט שמגיע, אבל הטווח הרחוק, האם מדובר בפתרון או שלא יהיה פתרון למשבר, למשבר בדיור הציבורי? חברים, מחיר למשתכן הגיע כדי לתת מענה ראשוני. אל תשכחו שכל שנה מחירי הדירות עלו בין 8% ל-10%. השנה אנחנו במספרים אחרים לגמרי לגמרי, כמובן במינוס. יש עוד מספר פעולות שצריכים לעשות, ואנחנו עושים גם דירה להשכיר, גם רכישת דירות בדירות הציבורית. אל תשכחו, בשנה, בקדנציה הקודמת, נרכשו 6 דירות בדיור הציבורי, 6 דירות, ועוד 100 לכל מיני פתרונות כאלה ואחרים. אנחנו עברנו את 2,500, לא כולל עוד 2,600 עם הסוכנות היהודית. אז גם דיור ציבורי נותן מענה, ואנחנו נמשיך ונפתח. גם דיור ציבורי, גם דירה להשכרה, גם פינוי-בינוי וגם התחדשות עירונית. זה פתרון כולל. מחיר למשתכן הרגיע את השוק, נתן לעשרות אלפי זוגות צעירים. יש לנו 130 אלף זוגות צעירים רשומים. יש שזכו בהגרלות כבר מעל 65 אלף. יש כמה אלפים בודדים שכבר בבתים שלהם. יש עושה עשרות אלפים שנמצאים במצב הזה. אתם רואים פה קומה שנייה, פה המנוף עובד. יש לנו עשרות אלפים בארץ שנמצאים במקום הזה. זה הסטטוס של המחיר למשתכן. בנייה בשיא, התחלות בנייה בצורה מדהימה, חסרת תקדים, והכי חשוב, זוגות צעירים מאושרים שיכולים להישאר עם המשפחות שלהם, ההורים יכולים לראות את הנכדים שלהם, ולא צריכים להגיע למצב של של פשוט חוסר תקווה, ואומרים, אני בארץ הזאת לא יכול לקנות דירה, אני עוזב את הארץ. הדבר הזה נעצר בזכות המחיר למשתכן.